מי השולטת? מי השולטת? דוקטור איריס ברון, מי השולטת? לצידך דוקטור אילן טל, אני שלט. יפכו אותי למלכה. אבל אם היית צריך לבחור צדדים, זה די מובן לך. לגמרי. אין לנו ככה... צריך אבל להיות צד שולט וצד נשלט? אני רוצה להגיד משהו שקשור לאורך החיים המודרני. ולאופן שבו אנחנו חושבים יותר ונאמנים את החיים, הנושא של שליטה הופך להיות הרבה יותר מהותי בכלל. המילה קונטרול, לשלוט בעצמנו, לשלוט בתהליכים בעבודה, לשלוט בתהליכים בבית. ברור שהשליטה זה משהו שהוא מאוד מרכזי באישיות שלנו, אז ברור שפעם אחת נמצא את עצמנו שם, ופעם אחת נמצא את עצמנו במקומות אחרים. מה שחשוב לי להגיד לגבי מה שאמרת מקודם, על ההבדל בין משחק ביחסי מין, שהוא צריך להיות משחקי. יחסי מין צריכים להיות גם משחקים, אבל זה משחק שאני נכנס לתוכו, ולראות שזה לא גולש יותר מדי ליחסים היומיומיים. רק שזה גולש ליחסים היומיומיים, זה בדרך כלל מאוד מגביל אותם, ומעורר הרבה אי שקט ומרירות אצל שני בני הזוג. אחד. ועוד משהו שחשוב לי להדגיש, זה הרבה פעמים שחושבים שמי ששולט זה השולט, אבל מי שבאמת בסופו של דבר שולט בסיטואציות כאלה זה הנשלט. כי הנשלט הוא זה ששם את הגבולות בסופו של דבר. הוא זה שיגיד מתי להפסיק, מתי זה יותר מדי. עוד פעם, זה משחק של לתת ולקחת אחריות, שליטה, כוח, יחסים. ואם שני הצדדים רוצים להיות שולטים, או שני הצדדים מעדיפים להיות נשלטים? יכול להיות שמשחקים פעם, אני פעם אחלה, אפשר. הרבה פעמים זה מחליפים. ככל שמשחקים את זה יותר ומחליפים את זה יותר, במובן הזה זה יותר טוב, כי זה אירוע משחקי. מין הוא גם אירוע משחקי. אמור להיות משחקי. אבל כמה זה משקף את מערכת היחסים האמיתית? רגע, יש את הקו הדק שזה יכול לגלוש לסטייה. נכון? כמו כל דבר. ואז איפה הגבול? היי, ואז איפה הגבולות בעצם? כי ברגע שזה סטייה והעונג מחובר לכאב, פה יש בעיה. אני אסביר את זה. פה יש בעיה רצינית. בין שאר, אבל הגבול המהותי בין מתי זה מתחיל להיות בעייתי, שזה קובע לך. מנהל אותך. זה מנהל אותך. אתה אמור לנהל את המשחק, לרצות אותו, לא לרצות אותו. היום אנחנו רוצים לשחק כך, שאין ברירה והמשחק כבר נכנס לתוך, ואם אין משחק גם אין מין, אז זה מתחיל לנהל אותך, ואז זה יותר בעייתי. איך אתם בט"ו באב? זהו, בדיוק לט"ו באב. זה נחמד לגוון ונחמד טטטה ונחמד ונחמד, כמובן עם גבולות ולהתחשב באותו בן אדם שחיים איתו או נמצאים איתו, כי מסתבר שבעידן הזה, כפי שציינת, אנחנו זקוקים לריגושים. אנחנו משתעממים מאוד מהר, ממצים מאוד מהר. אולי זו הבעיה, נכון? זאת אחת הבעיות הגדולות. זאת לא בעיה. ולא משנה מי תהיה לצדך, מלכת יופי, האישה הכי נחשקת בעולם, הגבר הכי נחשק בעולם, זה לא משנה. אנחנו ממצים. ולכן, כשיש משחקים, זה קצת נותן איזשהו פאנץ' לתוך הקשר. אבל זה קשור לתקשורת אינטימית, מינית, פתוחה. וכל עוד לא יהיה את זה, אנשים מרגישים יותר משוחררים לפעמים עם כל מיני אנשים שנקרו בדרכם. ובעיניי זו החמצה. כן, שנייה. אז אנחנו כאילו קצרים, והפתרון שלנו לריגוש חדש הוא לעשות משהו, במקום בעצם גם להרגיש. הריגוש יכול להיות הרגשה שלנו, מה קורה לנו בתוך הקשר, ולא לאו דווקא עוד איזה מישהו שנפגוש על הדרך. גם אין סוף לזה. אין סוף לזה. אז היום אתה תנסה את זה, ומחר תנסה את זה, ומחרתם תנסה את זה. נו, בסדר, אבל יש ריקנות. אתה מבין? בסוף זה ריק. כי אתה מממש פנטזיה. אתה מבין מה ממלא את הריקנות? לא, מה שאני אומרת זה לייצר... הרגות של דודו עוד מפגין. זה רגע, מה דודו מתעניין? תסתכל. אז אם לא ריגושים. מה שאתה חולה בלילה, לחבר את הנפש. משהו לא ברור. מי שלא שם גבול בסופו של דבר לריגושים ולשימושים, אז הוא מגיע לשימושים. סובל יותר ולא פחות. תודה רבה חברים, דוקטור איריס ברון, דוקטור אילן טל.